גמרתי. מה גמרת? תגיד לי, איך קוראים לך? תומר מה? תומר ויזל. תומר ויזל, ואיפה? עוד רגע. חודש אתה תהיה בן. אני רוצה לראות את... מי זה? זה גיא! היי גיא! איפה אור? היי גיא! למעלה. איפה אני אור? רוצה להגיע לתקרה. מה אתה אוכל? איזה מרק? גוד סופ! תגיד גוד סופ! הוא צחק. מה? אני לא. איפה אור? איפה אור? איזה מותק. מה? תעשה שלום, תומר. למצלמה. תומר, תגיד שלום למצלמה. לא. כן. אני אשמח אוכל.